הנושא שלנו זה איסור חמץ. חמץ אסור בפסח. מה זה חמץ? חמץ זה כשיש 5 מיני דגן, the 5 grains, מעורב עם מים, חיטה, שעורה, barley, wheat. It doesn't even have to be flour. אם זה מעורב עם מים, לפחות ל-18 דקות, ואני לא לש את זה, I'm not kneading it, זה נעשה חמץ, אחרי 18 דקות. מגמר הלישה, כשאני גומר to knead it, עד סוף האפייה, אם יש 18 דקות או יותר, הדבר הוא אסור בפסח, זה איסור חמץ. Now, איסור בפסח, גם כן יש שעור זה באמת חמץ, but it's special sourdough, or what we call starter, כשעושים את זה basically ל-yeast. It's a type of yeast שעוזר לחמץ, or לחם לגדל. It helps it rise. זה עושה את העיסה לחמץ יותר קשה, יותר אינטנסיבי, יותר אינטנסיב חמץ. וזה מה בייקר סאור או סטארטר does. זה עוזר ללחם לעלות. Actually, זה נעשה במצרים. הם המציאו את זה, they found it, they discovered it במצרים, וזה אחד מהסיבות שזה אסור בפסח, להראות לעולם שאנחנו לא רוצים את מה שהמציאו במצרים. Now, כתוב בתורה שיש מצווה לאכול מצות בפסח בוודאי, אבל יש בעיקר בקשר לחמץ הרבה איסורים. קודם כל אסור לאכול חמץ, יש גם כן איסור להנות, איסור הנאה מהחמץ. הנאה זה pleasure שאני מקבל, אם אני מוכר את זה ואני מקבל כסף, אם אני נותן את זה לכלב שלי, זה גם כן הנאה מחמץ בפסח. ואסור, לא רק אכילת חמץ, אלא גם הנאה. אבל גם כן כתוב ששעור, which we talked about, לא יימצא בבתיכם ולא ייראה שעור בבתיכם. לא ייראה חמץ ולא ייראה שעור. זה לא סתם שאסור לראות את זה, אלא לא, או בעל, אסור שזה יהיה שלך. מותר לראות את זה, if I'm walking in the street ואני רואה בייקרי ויש בו לחם, אני לא עובר על איסור לא ייראה חמץ, אני לא עובר, אלא אם כן זה שלי. זה צריך להיות שלי כדי לעבור על האיסור. אז יש איסור אכילה, יש איסור הנאה מחמץ, יש מצווה, יש גם איסור לא ייראה ולא יימצא, you can't own it, ויש גם מצווה להשבית את השעור, או להשבית את החמץ. מצווה להסיר את החמץ לפני פסח. Get rid of it. איך אני מקיים את מצוות תשביתו? We're going to get there a little later in our learning. Okay? במשנה, these are the 5 מיני דגן, חיטה, שעורה, קוסמת, שיבולת, שועל ושיפון, spelt, which is a certain kind of grain. Browse, barley, rye, oats, wheat, and rye, and spelt. 5 מיני דגן. They're all related to wheat products. Okay. המשנה אומרת, let's go back to the real משנה. המשנה אומרת, אור ל-14, זה מתי שצריכים לבדוק, שזה הלילה לפני י"ד ניסן. אנחנו מכירים שערב פסח זה י"ד ניסן, היום לפני זה י"ג, והליל י"ד, הלילה שבין י"ג לי"ד, זה הזמן שצריכים לבדוק. The next night זה ליל הסדר, הלילה של ט"ו. We know Erev Pesach is the term for the entire Yud Daled, but Leil Pesach זה הלילה של ט"ו. הלילה הולך לפני היום ביהדות. אז אור ל-14, ליל י"ד, זה הזמן מתי שצריכים לעשות בדיקה, בודקים את החמץ, לאור הנר. We're going to see מדוע משתמשים באור הנר לבדיקה, אבל זה איך אני עושה את זה, לאור הנר לפי המשנה. איפה אני צריך לעשות את זה? כל מקום שאין מכניסים בו חמץ. אם זה מקום שאין בו חמץ, like let's say a bathroom,
although there could be some chametz, if it could be wheat products in my bath products, and could be edible, אז יכול להיות שזה אסור, בדרך כלל בשירותים אין בו חמץ, אני לא מכניס אוכל בכלל לשירותים, ולכן אני לא צריך לבדוק בשירותים, usually, אוקיי? מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה, רק מקום שמכניסים בו חמץ, אוקיי? יש מחלוקת בין רש"י לתוספות, מדוע אנחנו עושים בדיקה? אומר רש"י, בודקים שלא יעבור עליו בבל יראה ובל ימצא. We saw that already. כתוב בתורה לא יראה ולא ימצא. You can't own it. אסור שיהיה לי חמץ בבית שלי. אז איך אני יכול לקיים את המצווה שלא לעבור על לא יראה ולא ימצא? אני צריך לבדוק שאין לי חמץ בבית. אז לפי רש"י, באמת החיוב בדיקה זה כדי לא לעבור לאיסור דאורייתא. אז זה קשור לאיסור דאורייתא. אומרים תוספות, what? זה לא נכון, כיוון שצריך ביטול, כיוון שאני צריך לעשות ביטול חמץ. Basically, זה לא שלי, let's just say it simply, although we're going to learn ביטול more intensively later, כיוון שאני צריך לומר שהחמץ הוא לא שלי, אז זה לא שלי. ואם זה לא שלי, אני לא עובר על בל יראה ובל ימצא. So there's no דאורייתא here. אז בדיקת חמץ לפי תוספות זה רק דרבנן. And we see that a couple of places in תוספות. פה הוא אומר, החמירו חכמים לבדוק, זה חומרה דרבנן. החכמים אמרו שצריכים לבדוק. רש"י לא מדבר על חכמים בקשר לבדיקה. He says again here, החמירו חכמים לבדוק. He says it down here, sorry. Just like החמירו תורה, לעבור בל יראה ובל ימצא, החמירו חכמים לבדוק. זה רק דרבנן לפי תוספות, and you see it very clearly in his language. עכשיו תוספות שואלים, a simple question, מה הצריכו חכמים בדיקה כלל? הרי בכל איסורים אחרים, I'm allowed to have it in my house, why do I have to get rid of it? זה לא שלי, למה אני צריך להסיר את זה מהבית? אם זה לא שלי, אני לא עובר בל יראה ובל ימצא, אז למה צריכים בדיקה? למה צריכים להוציא את החמץ מהבית? Don't forget, בדיקת חמץ זה לא רק formally to walk around the house and look for the חמץ, it is getting rid of the חמץ. ואני עושה את זה לשבועיים לפני פסח, אני מנקה את הבית, מוציא את כל הדברים, etc. We also sell our חמץ. אומרים תוספות שתי סיבות, למה החמירו כל כך בחמץ? Number one, החמירו חכמים לבדוק חמץ לעברו, כדי שלא יבוא לאכול חמץ. כי כל השנה אני אוכל חמץ, pretzels, bread, אם זה יהיה בבית, אולי בטעות אני אוכל חמץ, ואיסור חמץ זה איסור חמור, איסור חמץ זה איסור כרת, that's really bad. ולכן, החמירו חכמים, don't only do ביטול, so it's not yours, אלא צריכים לבדוק ולהוציא את זה. Second reason, אינמי, אומרים תוספות, that already tells me it's a new reason, אינמי, שאני חמץ שהחמיר בו תורה לעבור בל יראה ובל ימצא. החכמים ראו, התורה אומרת שאי אפשר שיהיה לך חמץ. There are very few איסורים that you're not allowed to own. It's almost nothing like that. רק חמץ. אם התורה החמירה, החכמים אמרו, you know what, I'm also going to be מחמיר. זה לא מספיק שלא יהיה לי חמץ כשאני אעשה בת ביטול, I don't want to just not own it, אני צריך שזה לא יהיה בבית בכלל, אני צריך לעשות בדיקת חמץ.